ערב טוב דנה, שערת המאגרים הזו היא חלק ממסורת מאורגנת שנתמכת על ידי קבוצות פעילים למען זכויות אדם, ולמעשה אחת לכמה חודשים אנחנו רואים שערות דומות לזו מגיעות אל גבולה של ארצות הברית, אבל משהו מיוחד בשערה הנוכחית זה שבאמת היא אדירה, משהו כמו 5,000 ל-7,000 מאגרים, כלומר אנחנו מדברים באלפים ולא במאות כמו בדרך כלל, ובמשך שבוע אותם אלפי מאגרים כבר עושים את דרכם מהונדורס דרך גואטמלה ועכשיו דרך מקסיקו אל גבולה הדרומי של ארצות הברית, כשדבר השיירה עובר ככה לאורך הדרך מפה לאוזן ועוד ועוד מאגרים מצטרפים אליהם בהמשך. עכשיו השיירה הזו באמת נמצאת במקסיקו והשלטונות המקסיקנים, זה באמת חתיכת מבחן עבורם, הם לא הצליחו לעצור אותם בגבול עם גואטמלה, הם מאפשרים לחלק מאותם מאגרים להגיש בקשות למקלט, אבל כמובן שרובם רוצים להגיע לארצות הברית. מקסיקו פנתה בבקשה לאום לעזרה, אבל המאגרים האלה נחושים בדעתם להגיע לגבול הדרומי של ארצות הברית, וגם יש להם מסר הנשיא טראמפ שלא מעוניין לקבל אותם. No, no nos vamos a ir. No nos vamos a ir porque él, si así fuera, nosotros ya estuviéramos en Honduras, si tuviéramos una vida mejor, allá estuviéramos. Pero no, no. ¿Qué quiere él? Dejando morir de hambre. Eso es lo que quiere, tener varios niños muertos. No, ya no aguantamos ya y no nos vamos a ir. En este país le pedimos que nos tire una manito, que nos ayude, ¿verdad? Que nos deje el paso libre porque la verdad que nuestro país está complicado. ¿Verdad? Honduras está complicado, ya no queremos estar allá, la verdad. Sí, la verdad, la pobreza ya y todo está... עבור טראמפ והרפובליקנים נושא ההגירה הבלתי חוקית לארצות הברית הוא באמת קלף מרכזי בבחירות האמצע לקונגרס והסנאט שהתקיימו בעוד כשבועיים. הנשיא טראמפ הורה לצבא האמריקאי ולמשמר הגבול להיות בכוננות גבוהה לאורך הגבול הדרומי עם מקסיקו בימים הקרובים, וטראמפ הבוקר גם הודיע שהוא מממש איום שלו מהשבוע שעבר והכריז על הפסקת הסיוע הכלכלי, קיצוץ הסיוע יותר נכון, למדינות מהן מגיעים אותם מהגרים כמו הונדורס, גואטמלה ואל סלוודור. עד כאן בינתיים מארצות הברית. תודה רבה טל. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות אחרונה ומיד אחריה.